נשלב עבורי לעמוד כאן על הבמה הזאת. אני עושה את זה כדי להיות הקול של רבבות נשים חרדיות בלי קול. נשים שהמגע של בית הדין הרבני דורך על צווארן, האיש ובעל הדין. את תהיי בשקט, תשתקי. ההפיכה המשטרית תיתן סמכויות חוקיות לאנשי דת במקום לאנשי מקצוע, שיקריבו בראש ובראשונה את עולמן של נשים חרדיות. בזמן קצר לאחר מכן יגיעו